שלום חברים, אני מאוד שמח לראות אתכם שוב, והיום אני רוצה להסביר לכם על החלבונים. מה זה בעצם חלבון ומה הכמויות שאנחנו כבני אדם צריכים לצרוך ביום יום. אז בואו נתחיל חברים. אז מה זה סך הכל חלבון? חלבון זה רכיב מאוד חשוב בגוף האדם. וגם הוא חשוב מאוד גם לבעלי חיים וגם בכללי כל מה שחי בעולם הזה, החלבון זה מאוד חשוב בשבילו. למה? אתם תשאלו אולי למה. כי כל מערכת, כל חלק בגוף, כל רקמה בגוף, כל איבר בגוף הוא בנוי מחלבון. זאת אומרת, אם זה שירים, אם זה שער בגוף, אם זה עור, איברים פנימיים, סחוסים, עצמות, אפילו מערכת חיסונית ומערכת הורמונלית בנויות מחלבון. אז זאת אומרת, ברגע שיש חוסר חלבון בגוף האדם, אז אחד המערכות או אחד הרקמות האלה או אחד החלקים האלה יכולים להיפגע. זה בעצם יכול לגרום לנו איזשהו נזק, איזשהו בעיה רפואית או איזושהי מחלה רפואית. אז חברים, בשביל שזה לא יקרה, אנחנו צריכים להגיע לכמות נכונה וכמות מתאימה לבני אדם מבחינת החלבון ביום. זאת אומרת, מהבוקר עד הערב אנחנו צריכים להגיע לכמות מסוימת של חלבון בגוף. מאוד חשוב לי לציין שכל הנתונים שאני נותן הם מיועדים לאנשים רגילים ממוצע. אז כרגע אני אסביר לכם בהמשך הסרטון על אנשים רגילים ממוצע ועל האנשים האלה הרגילים ממוצע שגם הולכים להתאמן בחדר כושר ורוצים לבנות מסת שריר. חברים, אז עכשיו אני אתחיל הסבר שלי מבן אדם רגיל ממוצע, כמה חלבון הוא צריך במהלך היום. אז בן אדם כזה צריך גרם אחד עד גרם נקודה אחד למשקל גוף שלו. שאם בן אדם ניקח לדוגמה שוקל 70 קילו, אז הוא צריך 70 עד 77 גרם חלבון במהלך היום שגוף שלו יקבל. אפשר אפילו להגיע 70 עד 80. חברים, אז בן אדם הזה שמתאמן בחדר כושר בין פעמיים לשלוש בשבוע ורוצה לבנות מסת שריר, אז הוא צריך 1.6 עד 1.8 גרם חלבון למשקל גוף שלו. אז זאת אומרת, אם בן אדם שוקל 70 קילו ואנחנו נכפיל 1.6 כפול 70 ו-1.8 כפול 70, יצא לנו 112 עד 126 גרם חלבון במהלך היום בן אדם הזה צריך לצרוך. שחלק מהכמות הזאת תלך לבניית מערכות ולבניית רקמות ולבניית צרכים של יום יומים של הגוף שלנו, בחלק העודף הזה בעצם שאנחנו הוספנו 0.6-0.8 גרם חלבון ילך לבניית שריר. אז חברים, היה לי מאוד חשוב להעביר לכם ולצלם לכם את הסרטון הזה. מקווה שכל אחד ייקח משהו לתשומת ליבו. אני חושב שהנושא הזה של חלבון מאוד חשוב לכל בן אדם, אז החלטתי לצלם לכם את הסרטון הזה שככה הוא יגיע לכולם. כל בעצם אחד שיתעניין בחלבון, הוא יראה את הסרטון הזה ויקח משהו לתשומת ליבו. אז חברים, מי שאהב את הסרטון, תנו לו לייק. מי שעדיין לא רשום לערוץ שלי, Impact Motivation, תרשמו ואתם לא תצטערו. בערוץ שלי אתם תמצאו מגוון של סרטונים על כל מיני נושאים. הנושאים מאוד חשובים, מאוד מעניינים, ויש לכם פה מבחר רחב. אז חברים, מאחל לכם רק בריאות, הצלחה, שתגיעו לכל המטרות שלכם. חברים, תודה רבה ונתראה בקרוב. חברים, הסרטון הבא יהיה מתכון טעים ובריא ומאושר בחלבון, אז אל תפספסו אותו.